דיברתי עם לקוחה ואנחנו מדברים על מעטפת הדיגיטלית שלה, ואז פתאום התחילה לדבר איתי על קמפיין ממומן. שמעתי את זה ועצרתי אותה, אמרתי רגע, נגיע גם לזה, אבל קודם צריך לבדוק שיש יסודות. אז לפני שאתה רץ לקמפיין ממומן, תבדוק שיש לך את הבסיס, הצעה מדויקת, מוצר מוגדר, מעטפת דיגיטלית שמכילה אתר, דף נחיתה, פרופילים, שכולם מדברים באותה שפה ומסונכרנים, שמייצגים את ה-IP שלך, את הייחודיות שלך. ואז גם הקמפיין שתריץ, הוא יתבסס על בסיס חזק. אחרת, זה כמו לחבר רמקול למערכת סטריאו, שהמערכת עצמה לא מחוברת לחשמל. ונשמע לי שחשמל חשוב במקרה הזה. ואם אתה מרגיש שאתה מתקשה, והנכסים הדיגיטליים שלך לא מסונכרנים, ולא תומכים ב-IP שלך, בעסק שלך, אז תכתוב לי מעטפת, ונתאם שיחה כדי להבין איך אפשר לסנכרן את זה בעסק שלך, כדי שהמעטפת תעבוד לטובתך.